אוקיי, אז כמו שאתם הבנתם, היום אנחנו נעשה אנבוקסינג לביטס סולו HG שקיבלתי, וכמו שאתם רואים אני לא התאפקתי ופתחתי את החבילה, ואני חייבת להגיד שאני ממש מרוצה מהזמנה שעלתה לי $26.5 מאלי אקספרס, מצטייר כאתר לא אמין בפורום, וזה אתר מאוד אמין. כל שאלה שהייתה לי המוכר ענה תוך שעה, שעתיים, וחוץ מזה זה אתר אמין, זה אתר שכיף לקנות בו, והקנייה אומנם אין פייפל אבל היא מאוד קלה, אבל לא באנו לדבר על אלי אקספרס. בואו נתחיל באנבוקסינג. הקופסה, כמו שאתם רואים, קופסה רגילה של ביטס, כמו שהיא נראית במקורי בערך. פה יש חתך קטן כי כשפתחתי זה נחתך. הפנים של דוקטור דרה והמסר שלו. מאחורה ציור של האוזניות, ופה כמו שאתם רואים יש עוד ציור של האוזניות, אבל משום מה לא כתוב ביטס ביי דרה, רשום רק ביי דוקטור דרה. אין לי מושג למה זה ככה, אולי זכויות יוצרים, אני לא ממש התעמקתי בזה, וזה גם לא משנה לי. אוקיי, נמשיך הלאה. פה, כמו שאתם רואים, אין את הסימן של הלוגו ואת הביטס ביי דוקטור דרה, שבדרך כלל זה בצבע אדום, זה לא ממש משנה לי. פה הפתיחה היא מגנטית, כמו שאתם רואים, פתיחה כיפית, וזה מה שיש לנו בתוך הקופסה. אוקיי, זה האוזניות, אני יודעת שאתם רוצים לראות אותם, אבל אנחנו נשים אותם בינתיים בצד. בואו נעבור על הפרטים הקטנים, מה שנקרא. אוקיי, פה זה קופסה עם בטח כל הכבלים. מה זה בטח? אני יודעת, פה כל הכבלים. אוקיי, הנה, יש פה כבל עם קונטרול טוק, כמו שאתם רואים, ומיקרופון, לא יודעת אם אתם מצליחים לראות. פה אני לא יודעת אם תצליחו לראות על הפלאג של הכבל רשום מונסטר, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות את זה, אבל רשום מונסטר. ופה המונסטר, יש סמל של מונסטר, ויש גם מונסטר שכתוב בשחור והוא חרוט. זה הכבל, זה כבל אחד, נשים אותו בצד, וזה כבל שני, בלי קונטרול טוק, ובלי פלאג אל, שזה בעצם זה. שני פלאגים רגילים. גם פה, כמו בקודם, כתוב מונסטר. אני לא יודעת אם אתם תצליחו לראות, זה ממש קטן ולא ממש מצליחים לראות. וגם פה רשום מונסטר. אוקיי, נשים גם את זה בצד. כמו שאתם רואים בקופסה פה כבר אין כלום. פה בתוך הקופסה כל מה שנשאר לנו זה החוברת מוצרים, שפה יש את מראה לכם ביטס סולו, ביטס פרו. זה לא ממש מעניין אותנו, זה לא באמת מעניין מישהו. לא אתכם כן, אותי לא. קופסה ריקה. אוקיי, נעבור לחלק החשוב באמת, האוזניות שמגיעות בתיק נסיעה, שהוא מאוד נוח. אני לא יודעת אם אתם תראו, אבל פה יש מין כלי כזה שאתה יכול לחבר את זה לתיקים ולמזוודות, ובעצם שיהיה לך יותר נוח אם אתה לוקח את זה לטיולים או לכל מיני. זה מאוד נוח. פה יש את ה-B, הלוגו של ביטס בעצם. על הריץ' ראש גם כן מונסטר, לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, מונסטר, ופה B, את הסמל של זה. בואו נפתח את זה. אוקיי, אין פה כלום, שימו לב, כלום. וזה מה שחיכינו לו כמעט חודש ימים מהרגע שהוא יצא מהונג. אני חייבת להגיד לכם שאומנם המשלוח היה קצת איטי בגלל בעיות בסין שהיו, שלקח לו בערך 15 יום עד שהוא יצא מסין.
בעיקרון אני מחכה לאוזניות האלה חודש וחצי, מהרגע שהם יצאו לסין עד הרגע שקיבלתי עבר חודש בדיוק. הם יצאו ב-17 לחודש הקודם והגיעו ה-17 לאפריל. פה הבי, אני לא ציפיתי, אבל היא חרוטה. לא יודעת אם תבחינו שהיא חרוטה, אבל היא באמת חרוטה. אוקיי, פה מונסטר, הסמל, סולו HD הסמל. בפנים אתם לא תצליחו לראות, אבל כתוב פה ביטס ופה מונסטר, כמו בדגמים הרגילים, וכמובן הריפוד, שזה בעצם משהו שמאוד מאוד מקל על הכבדות בראש של האוזניות, שנהיות כבדות אחרי כמה זמן, אם אין את הריפוד הזה, וזה גם נוח, זאת אומרת זה מוסיף לנוחות. הכריות רכות מאוד בצבע אפור, כמו במקורי, וכמובן הביטס ביי דוקטור דרי. אוקיי, אז זה היה האנבוקסינג שלי.